כן. לכן אני בוודאי אינני אדם שקולו איננו נשמע כאן. ואחד מן הדברים שהם הנושאים לשיחות האלה, שלא אני יוזם אותם, אלא אנשים באים אליי. אחד הנושאים זה עניין הסירוב לשרת בשטחים הכבושים. ובעניין זה פונים אליי עשרות ועוד עשרות, אני חושב שזה מצטרף למאות. והם יהודים. שהם שמעו את זה, לא רק שהם, הדברים האלה ידועים בכלל, וידועים בכל העולם, כן? ידוע באוסטרליה וידוע בנורווגיה, כן? שבשטחים אנחנו משתמשים בעינויים, על פי היתר שניתן על ידי יצור אנושי, אשר עד לפני 3 שנים היה נשיא בית המשפט העליון במדינת ישראל. זאת אומרת אישיות שהיא למעשה מכובדת יותר מאשר נשיא המדינה וראש הממשלה. והוא בפירוש נתן היתר להשתמש בעינויים כדי לסחוט הודעות משבויים ערבים. ואתם מבינים עכשיו מה פירוש המילה יודו-נאצים? מי טוען משהו? תאמין שאין זה מדויק שאתה אומר... רגע. כן, לנדאו, כן. אשר מתיר להשתמש בלחץ פיזי מתון. זאת אומרת שיש יודו-נאצים. יש יודו-נאצים. זה מזעזע אותך? זה לא מזעזע אותי כלל, אני קובע עובדה. אני הגבעתי את קולי רק מפני שיש בני אדם שאינם יודעים בזה דבר הזה, ולכן צריך להשמיע את זה באוזניהם בקול רם. שיש יודו-נאצים. אתה אומר את זה מכיוון שבאמונה שלמה אתה מאמין שזה ככה, אתה רואה שזה ככה, או זוהי פרובוקציה? אני רואה שזה ככה, כן, אני רואה שזה ככה. שמשלים עם הכיבוש, משלים מדעת או שלא מדעת עם הרצח. היהודים הרבים. אבל הוא לא יחיה זמן רב בגללכם. אם השלטון האמריקני בדור שעבר ביצע את הרשעות המטופשת, הטיפשות המרושעת הנקראת וייטנאם, והיום אבל כל אמריקה מכירה בדבר הזה, כל אמריקה מכירה בדבר הזה, שזה היה רשעות מטופשת, טיפשות מרושעת, שעם זה שלחו 100,000 חיילים אמריקנים שם, ו60,000 חיילים אמריקנים נהרגו שם. והיום לא תמצא אדם באמריקה שיכול להסביר לשם מה. נו, שותפים בדבר הזה היו גם יהודים. למשל, ברמה ראשונה, האדון קיסינג'ר.
הוא אחראי למעשה, כן, שנהרגו שם רבבות אמריקנים ומאות אלפי וייטנאמים. אבל כאן לא תוכל להאשים את העם היהודי, משום שהוא פעל כפוליטיקאי אמריקני, לא כפוליטיקאי יהודי. לעומת זאת, אם אצלנו, לא ניקח דברים שנתפסנו, הדברים האלה, לפני חודש או חודשיים. נערה ערבייה בת 19, שהיא, לא כל סביר, חברת פתח או משהו מעין זה, והיא נתפסה, היא נמצאה במאסר, ומחזיקים אותה באזיקים, יומם ולילה, כן. אין שום טעם בדבר הזה, זה מה שנקרא הלחץ הפיזי המתון, מחזיקים אותה נו, היא הרה, היא קראה ללדת, ואסרו להוריד את האזיקים מידיה, והיא ילדה את הילד כשידיה באזיקים. וזה אחראי העם היהודי. תראה, המקרה הזה כשלעצמו, כשמתפרסם בכל העיתונות, מספיק שעליו יאמר מה שאמר ירמיהו, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח. זה לא היה מדיניות היום של ממשלת ישראל מכפישה את שמו של העם היהודי? כן, לכן אמרתי, אני אמרתי את זה. פסוק בירמיהו, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח.